מה משותף למרטין לותר קינג, אופרה ווינפרי וברד פיט? והאם השתכנענו כי ג'וליאן מור ראויה לאוסקר? ואיך אתם יכולים לזכות בכרטיסים לסרט? איך? חכי תראי. היי ריקי. היי יובל. טוב לראות אותך. קצת דברים יפים אתה אומר לי. אני רגע צריכה לנשום. תנשמי ו... התחילי נא. קדימה. על מה נדבר היום? על מה? על עדיין אליס, מלודרמה אמריקאית שמגוללת את סיפורה של פרופסורית מצליחה מאוד למדעי המוח, שים לב לאירוניה. צחוק הגורל. שמתבשרת יום בהיר אחד בגיל 50 הצעיר מאוד, שהיא סובלת מאלצהיימר. כן. ובכן מכאן הסרט אין לו אלא ללוות את התהליך הנורא שבו היא מאבדת את הזיכרון, את הזהות שלה ואת השליטה בגוף שלה, והוא בעיקר עוקב אחרי תהליך ההידרדרות של אותה פרופסורית שנאבקת על הזהות שלה כמה שהיא יכולה, אל מול עיניהם המשתאות והעצובות של ילדיה האוהבים ובעלה, הלו, אלק בולדווין. I can't remember appointments, words. Honey, we all have memory lapses. That's a sign of getting older. The other day, I couldn't remember the word, glucose. It's not like that. It's like something just drops out under me. But there is no diagnosis yet. No. Okay. Well, then I think that this is ridiculous. It's a complete bullshit. Damn it! Why won't you take me seriously? מבהיל לראות באיזה שיטתיות ומהירות אליס מחליקה במדרון התלול הזה, והסרט מלווה אותה בישירות ובעדינות, ואני חושב שזהו סוד כוחו, כי בניגוד לסרטים רבים אחרים שמתעסקים בהתמודדות עם מחלות קשות, הסרט הזה נמנע לגמרי ממניפולציות רגשיות ומעיסוק קיצ'י במוות, ודווקא בגלל שהסוף של הסרט הזה ידוע מראש, אז הסרט מרשה לעצמו לעצור עוד לפני ההידרדרות המוחלטת של אליס, ולמעשה הוא מלווה אותה רק בשנים הראשונות של המחלה. ואני חושב שזאת בחירה הגונה שמכבדת את הסרט ואת הנושא שהוא מטפל בו. אז כיוון שעוד לא מצאו לצערנו תרופה לאלצהיימר, לא צפויות בסרט איזה שהן הפתעות מרחיקות לכת, אז בעצם כל מה שהוא יכול לחדש ולספר לנו הוא רק הניואנסים של היחסים במשפחה וההתמודדות של בני המשפחה עם המכה הזאת שניחתה עליהם. אני הרגשתי שהסרט לצערי לא עמד באתגר הזה, זאת אומרת יש משהו מאוד כללי באפיון של הדמויות ובאופן שבו הן מתמודדות עם המשבר הזה, וגם בסיטואציות שהתסריט מזמן להן. מצד שני, עומדת כאן ג'וליאן מור, שהיא שחקנית משכמה ומעלה, באמת אי אפשר להתווכח עם הכישרון והאינטליגנציה של האישה הזאת, היא נוגסת בכל חתיכת בשר שהסרט הזה מזמן לה, ואף יותר מזה, אני חושבת שהיא כמעט יוצרת בו יש מאין, הופעה מרתקת ומרגשת, אי אפשר שלא להיסחף, אי אפשר שלא להזדהות איתה, ואי אפשר פשוט שלא ליהנות. אי אפשר. בדיוק ככה, ובדיוק בגלל זה, למרות שהסרט הוא בסך הכל סרט סטנדרטי, הוא מצליח להתרומם ולטלטל, באמת בזכות תצוגת משחק נפלאה של ג'וליאן מור, שעל התפקיד הזה היא זכתה כבר בגלובוס הזהב, ועכשיו היא מועמדת לאוסקר, ואני מחזיק אצבעות בשבילה שסוף כל סוף, אחרי 4 מועמדויות בעבר באוסקר, היא סוף כל סוף תיקח את הפסלון הזה הביתה, כי אני לא יכול לחשוב על אף שחקנית אחרת שהפרס הזה מגיע לה יותר מאשר ג'וליאן מור. אמן ואמן. אמן וכן יהי רצון. בדיוק ככה. סלמה הוא דרמה היסטורית שבמרכזה עומד מרטין לותר קינג. דוקטור. דוקטור מרטין לותר קינג. והסרט עוקב אחרי הצעדות שהוא הוביל בשנות ה-60, במחאה על כך שלשחורים אין זכות הצבעה במדינות דרום ארצות הברית. הצעדות האלה יצאו מסלמה לכיוון מונטגומרי, ומכאן שמו של הסרט, שאגב גם מועמד באוסקר בקטגוריית הסרט הטוב ביותר, וגם בקטגוריית השיר המקורי. אני חייב להגיד לך, ריקי, שיש בליבי פינה חמה לסרטים שמטפלים בבעיה הגזעית בדרום ארצות הברית. הרי יליד ניו אורלינס. בדיוק ככה. והעובדה שרק לפני 50 שנה השחורים הופלו במדינות כאלה, זה פשוט מקומם, מדהים, וכמובן מצטלם נפלא. זכורים לטובה סרטים כמו מיסיסיפי בוערת ועת להרוג, והנה מגיע סרט שמפנה זרקור על מרטין לותר קינג, אולי הדמות הפוליטית החשובה, השחורה החשובה ביותר, אם נשים רגע את אובמה בצד. והסרט נצמד לעובדות ולאירועים ולשמות, ואם אני הייתי נער שחור, כמו שברק אמר, אם הייתי פלסטיני, אם אני הייתי נער שחור, הייתי צופה... על מיסיסיפי. בדיוק הייתי צופה בסרט הזה לפני המגן בהיסטוריה. אז אני חייבת להגיד שאני לא מעריצה גדולה של סרטים ביוגרפיים או היסטוריים, אלא אם הם באמת נותנים איזו זווית ייחודית ומרעננת על הסיפור.
שאם לא, אז אפשר פשוט לפתוח ספר. זו המלצתי לתלמידי התיכון בארצות הברית. אבל אני כן בהחלט יכולה להבין את התענוג שבשחזור או המחזה, או באמת לתת קול ותמונה לאירועים שכולנו למדנו עליהם ומכירים כל כך טוב מדפי ההיסטוריה. I'm so glad we're here together today. I thank you for standing up. For we shall be victorious in our quest. We shall cross the finish line hand in hand. For we shall overcome. והסרט הזה משופע בכוכבים דוגמת מרטין שין וקובה גודינג ג'וניור וטים רוט. וחדי העין יבחינו שבין המפיקים של הסרט הזה נמנים אופרה ווינפרי וברד פיט, שגם מפיק את 12 שנים של עבדות, שבשנה שעברה לקח באוסקר את כל הקופה. וזה מעניין שדווקא בתקופת אובמה מופקים שני סרטים כאלה שמבקשים לבוא חשבון ולהתעמת עם החור השחור, עם התקופה השחורה בהיסטוריה של ארצות הברית, המעצמה הדמוקרטית החזקה והגדולה בעולם. ומעניין גם שהסרט הזה יוצא בדיוק בתקופה שבה המתח הבין גזעי ככה עוד פעם זוקף את הראש וחוזר לכותרות. אני חושב שבמובן הזה יש ערך מוסף לסרט הזה, והוא משמש כתמרור הזרה שמזכיר לנו עד כמה כל העסק דליק, מבעבע ונפיץ. אז כן, אני מסכימה שהסרט הזה הוא חשוב לצפייה, הוא מזעזע ואוכר שלווה, כן. כשאתה חושב על, על, על רמת הגזענות והבורות שהייתה כל כך לגיטימית עד לפני רגע, וממלא אותך בהערצה לאנשים האלה שעשו את המהלך האמיץ והמדהים הזה ושינו את פני ההיסטוריה. אם כי בהחלט מתגנב לאף איזה ריח מזדמן פה ושם של קלישאה. ואם אתם רוצים לזכות בכרטיסים לסרט, היכנסו לוואלה תרבות וענו על השאלה, דוקטור למה היה מרטין לותר קינג? איזה יש? יש לשם כבוד, יש לרפואה, יש לכל מיני סוגים של רפואה גם.